יואו, איפה הקובץ הזה ששמרתי בדרייב? אני יודעת שהוא שם. פשוט לא מוצאת, לא זוכרת איך שמרתי אותו. האמת שמהיום זה הרבה יותר קל. עם התוסף של ג'מיני, כלי הבינה המלאכותית של גוגל, אפשר למצוא הכל בפשטות ובקלות ולחסוך הרבה מאוד זמן. עם ג'מיני כל מה שצריך לעשות זה לבקש נכון בצורה הכי פשוטה, והוא ימצא את כל מה שצריך בתוך שניות. איך זה עובד? בואו נתחיל. אז איך אנחנו מפעילים את התוספים בג'מיני של גוגל? אני נמצאת בגוגל, אני מחוברת עם החשבון שלי, לוחצת על 9 נקודות ונכנסת לג'מיני. פה אני ניגשת להגדרות. ברגע שאני ניגשת להגדרות, יש לי פה אזור שנקרא תוספים. יש לי פה אפשרות להפעיל כל מיני תוספים. אני מפעילה את תוסף זה של גוגל וורקשופ, תוסף ליוטיוב, ובעצם מופעלים התוספים לדברים שרלוונטיים לי, שזה ליוטיוב, לטובת חיפוש תכנים שאני יכולה להראות בכיתה, גוגל דוקס, ג'ימל וגוגל דרייב, וככה אני יכולה לחפש ביעילות תכנים. חוזרת אחורה אחרי שהפעלתי, ועכשיו כשאני רוצה לחפש אני בעצם עושה שיפט ואת הסימן של העט של השטרודל, ובוחרת לאיזה אפליקציה אני רוצה להשתמש ביכולות של ג'מיני. אני יכולה לעשות את זה ליוטיוב, אני יכולה לעשות את זה לגוגל דרייב, לגוגל דוקס, לג'ימל. מי שרוצה יכול גם להפעיל את זה לכלים נוספים, כמו חיפוש טיסות, מלונות, מפות, מוזיקה עם מנויים. אז אני אבחר כרגע דווקא ליוטיוב, ואני אבקש סרטונים על מערכת השמש לכיתה ה' בעברית. והיתרון הוא שפה אני מקבלת בעצם תקציר על כל אחד מהסרטים, איזשהו מבוא, ואני לא חייבת להיכנס פנימה ולראות מה מתאים, אני רואה בדיוק מה הכיוון, מי אחראי לקישור הזה, וככה קל לי יותר להחליט אם זה מקום עם ערך עבורי או לא, והרבה יותר קל ככה לחפש. באותה מידה אני יכולה לעשות את השטרודל ולחפש בדרייב, בג'ימל או במשהו אחר.